מה הפרח? ואפרופו המרואיינת הבאה שלנו, זה נשמע לי מוזיקה נהדרת לקיקבוקסינג. לא שיש לי מושג מה זה קיקבוקסינג, אבל פשוט המוזיקה... אוקיי, לא, טעיתי. זה לא שירי משוררים. הבנתי, אוקיי. כן, איתנו נילי טלדן, ואת עושה אימון אירובי, מענה ומליב, המשלב, ריקוד ביחד עם תנועות מאומנויות הלחימה. נכון מאוד. שלום לך. איפה את עושה את זה? אני עושה את זה פה באורנים, בסמינר אורנים. אני מדריכה חוגי קיקבוקס ופילאטיס, גם לסגל וגם לסטודנטים. אוקיי, למה זה טוב? קיקבוקס הוא בעצם, זו התאמנות אירובית ששורפת המון קלוריות. זה בעצם ריקוד שמורכב מתנועות מעולם הלחימה, מאגרופים ובעיטות. שורף המון קלוריות והוא מענה, קודם כל. עושים את זה באוויר? שאת אומרת מעולם הלחימה? אבל עושים באוויר את התנועות. עושים את זה באוויר, את התנועות עושים באוויר, לא אחד נגד השני. לא ממש בועטים. לא, בועטים ממש, אבל לא אחד בשני. באוויר. כן. הבנתי, אוקיי. וזה אימון שמשפר בעצם את כל הכישורים של הכושר הגופני. הוא משפר סיבולת לב ריאה, הוא משפר כוח מתפרץ, שיווי משקל, הוא מחטב, הוא מרזה, הוא מענה. בקיצור, יופי של... הוא גם מרגיע? בסופו של... בזמן האימון עצמו הוא אימון מאוד נסער, כמו שאת שומעת עכשיו את המוזיקה. כמו שאתה יכול להגביר לנו קצת? זה הסוג המוזיקה שעובדים איתה. זה נשמע לי כבר מעייף, רק להאזין למוזיקה, אני מותשת. כן, זה מעייף, אבל זה מאוד מאוד מענה, וזה ככה מזרים מלא אדרנלין, ובסופו של האימון יוצאים מאוד מרוצים וגם רגועים. את חושבת שמי שעושה קיקבוקסינג, הוא גם מדמיין לעצמו מישהו מול שהוא בועט? לפעמים כן. אני יכולה להגיד לך שאני באופן אישי, מישהו מרגיז אותי, בהחלט מדמיינת אותו מולי. מה את אומרת? את קוראת לו את הצורה? לגמרי. יאו. מירה, נצטרף? שנינו? לקיקבוקסינג? כן. לא, אתה יודע מה, תצטרף אתה ותדמיין אותי. משה, אתה מוזמן. קודם כל, מי שרוצה להצטרף, זה המקום להגיד שזה נמצא, החוג מתקיים ביום ראשון, מ-8 עד 9, בבניין 57, חדר 108. במכללת אורנים. אז יש, בקיצור, אם אתם רוצים, אתם יכולים להתעניין. ולהירשם, ההרשמה אצל יוסי ניסים, זה ההזדמנות גם להודות לו. יוסי ניסים זה אחראי על המעונות, שעזר ותמך ומאוד עודד את ההקמה של החוגים. יש הרבה סטודנטים בחוג? לא, אין מספיק עדיין זה די בהקמה. לסגל אני עושה את החוגים כבר שנה שנייה. אבל הסטודנטים השנה פתחנו את זה. הסגל, כמו שאני מכירה אותם, הולכים יותר על פילאטיס. נכון מאוד. הסגל יותר פילאטיס, אבל לסטודנטים... אם אפשר לא לזוז הרבה, זה גם היה יותר טוב. נכון. אבל יש לי חבר'ה בסגל שמאוד חרוצים ועובדים מאוד מאוד יפה, בפילאטיס. אז רגע, יש כבר חברי סגל שבקיקבוקסינג? יש לי חברת סגל אחת שמגיעה לקיקבוקס, כן. אבל זה בעיקר סטודנטים. אוקיי. אני יכולה... שומעים אותי? לא. תוכל לבקש רשות? אבל אני רוצה להתפרץ. אני שומעת אותך. תודה. מישהו מאזין לי פה. כל הזמן. כן, מה רצית לשאול? לא לשאול, להגיד שזה מדהים. אני הולכת לפעילות כל יום ראשון, והיא קוראת אותי לגמרי, אבל אחר כך אני מרגישה כאילו צמחו לי כנפיים, וזה מאוד מאוד מרענן. גם היא תמיד שמה לב, נניח יש משהו שהוא לא בצעדים הנכונים, אז היא שמה לב לזה, והיא תעבור צעד אחורה ותסביר עוד פעם את הצעדים, כדי שהוא לא ירגיש שהוא לא קשור, ושהוא לא ירגיש שהוא קצת עקום. ואני מעקומים, אז אני יודעת שכמה היא דואגת לאלה שלא תמיד בחוש קצב הנכון. אני מוכרחה להודות שלמרות שאני אנטי פעילות ספורט, באופן עקרוני. כמעט עקרוני. לא, דווקא לא עקרוני, כי תיאורטית אני בעד. אבל... תוכניות ספורט בטלוויזיה, ואז עושים... גם כן, לא כל התוכניות ספורט. מכבי חיפה, כדורגל, לא, כפעילות ספורטיבית. חוץ מזה אני לא עושה כלום. אבל מה שאני רציתי להגיד, שהקטע הזה של האימון אירובי, כאילו, חשבתי לעצמי שזה יכולה להיות נחמד,
אבל לא ביום ראשון על הבוקר, לפתוח לא, את זה השבוע? בערב. בוא נדגיש. בערב. בוא נחזור, זה אוקיי, יום ראשון בלילה. אני מוכנה לשאול את זה. כן, יום כן, ראשון בין 8 ל-9 חשבתי בערב. שאתה מבין, חשבתי שבשביל זה לקום בבוקר זה ממש לא, בתחילת זה- השבוע. זה באמת אבל בלילה. בערב זה נשמע לי הרבה יותר טוב. מצוין, אז מירה, קבענו? יום ראשון, 8 עד 9 בערב, בבניין 57, חדר 108. אני מבטיחה לחשוב על זה באופן חיובי. גם אני. קסטוריאנו? כן. אסטוריאנו, אתה גם כן. מוזמן לפילאטיס. אני מזכירה שבאותו בניין, 57, חדר 108, ראית איך היא פשוט... פילאטיס נורא קשה לי. לא, הרבה היא יותר פשוט... קל לי איך היא פשוט הקיקבוקסינג. חשבה שפילאטיס אני לא צריכה ואתה כן צריך? אתה פשוט... את יודעת מה? אני באה. אין מצב, אני באה אלייך. אתה ראית? למה? לפילאטיס את באה? לא, אני באה אלייך לקיקס. כי פילאטיס רק אתה צריך. נכון, נכון. אוקיי, אנחנו... זהו? אז אני קבענו? חושב, כן, קבענו. קבענו, יום ראשון. יום יום ראשון, ראשון, 8 בערב. ואתם מוזמנים, סטודנטים, חברי סגל, במכללת אורנים, בהדרכת נילי טלדן, מתקיים חוג, סיפרה לכם כמה המחיר מגוחך? 60 ש"ח לחודש, נכון? יש פילאטיס, יש קיקבוקסינג, ויאללה, בואו. רגע, פילאטיס באותו... זה לא באותה שעה. זה מ7:15 עד 8, באותו יום. באותו יום, באותו חדר, ומ8 עד 9 יש קיקבוקס. אוקיי. אם עושים קיקבוקסינג, אי אפשר לעשות אחר כך פילאטיס. זה לפני. זה לפני, אפשר לעשות פילאטיס ואחרי זה קיקבוקס. פילאטיס... יש פילאטיס, ואתה לא תצא פטור מזה. פילאטיס, ואחרי זה אתה עושה קיקבוקסינג. פילאטיס זה הקפצ'וץ' הזה, להיות... פילאטיס זה בעצם התעמלות שמאתגרת בעיקר את השרירים העמוקים של הגוף, בעיקר שרירי הבטן ושרירי גב שנמצאים בצידי עמוד השדרה. זה שרירים שאתה לא שמעת עליהם. נכון. אני רוצה להגיד לך... ויכאב לך במקומות שאתה לא יודע שיכולים לכאוב. אני רוצה להגיד לך סתם להגיד לך בגלל שאני לא כך אוהבת ספורט, אז אני חושבת שהפעילות הספורטיבית הכי מדהימה שהייתה לי בחיים הייתה שעברתי דירה. כן? אני לא צוחקת. ואני הפעלתי שרירים שלא ידעתי על קיומם, ולדחוף דברים לכל מיני מקומות גבוהים, ולגרום מחדר, כל מיני דברים, וזהו. זהו. אז אני ממליצה לך, פשוט לעבור דירה. טוב, אז נוסף לפעילות ספורט שאני עושה כמעט כל יום, אז אני מקווה שאני אצליח לעבור. האמת היא שהשני השיעורים הראשונים יכאב לך נורא אחרי זה. אני ועוד חברה, לפילאטיס או לקיקבוקסינג? ואחרי זה אתה לא תרגיש כלום. והלכנו במדרגות וכל אחת תחזיק הצד אחר של הרגל. אני אוכל לנהוג חזרה הביתה? או כן, שעתיים? כן, זה כן. כן. תנשום עמוק לפני. אבל בסדר, מתרגלים לזה אחר כך, ויהיה בסדר. נחזיק לך את היד. אנחנו סביבה תומכת. מירלה, נחפש תחפושת מתאימה? צריך תחפושת לזה? נחשוב על זה. לא, בינתיים לא, רק בפורים. יש לך עוד חודש. לא, אבל צריך איזשהו נעלי ספורט, לא? אחד היתרונות שאני רואה בזה... כפפות אגרוף. אני לא יודעת, אחד היתרונות שאני רואה בזה, שסוף סוף יורשה לי לעלות על טרנד.